שלום וחודש טוב לכל הציבור שנאסף כאן. אנחנו חילונו שבת זו לקראת ראש חודש שבט בספר שמות בני ישראל, ואלה שמות. נדבר היום בעזרת השם על נושא מאוד מרתק ששמו שמות. שמות בני ישראל, כוח השם, משמעות ההשפעה של השם על הבן אדם, ועד כמה צריך להיזהר ולדעת עם אחריות רבה לקרוא שם לילד, או חס ושלים שלום אם צריך לשנות שם בגלל מצבו של האדם שמצריך שינוי שם כדי לקרוא גזר דין. כמה צריך לעשות את זה עם הרבה זהירות והתייעצות עם גדולי ישראל, כבר שנוגעים פה בנקודות הכי רגישות של שורש נשמת האדם. כיוון שהשם מגדיר, כפי שננסה מיד להסביר, משהו עד כמה האותיות של השם הן מגדירות את נשמתו, וכשקובעים לו את השם, נזרקת כמין נבואה קטנה להורים שלו, למי שקובע את השם, כדי להגדיר למטה את מה שנמצא בשורש נשמתו, וכל אות יש לה את ההשפעה שלה בקריאת השם. אלה שמות בני ישראל. אחד מהעניינים המרכזיים שגרמו לגאולת ישראל ממצרים ויגרמו בקרוב לגאולה, ממש בימינו, זה העובדה שהם לא שינו את שמם, גם לא שינו את לשונם, לא שינו את מלבושם, והיו גדורים מן האריות. ארבע דברים שמרו וגרמו לעם ישראל, אומרים חז"ל, להיגאל עם הזכויות הללו. הצליחו לשמור על הפרטיות שלהם, כזרע אברהם, יצחק ויעקב. העם היהודי התחיל ונוצר טיפין טיפין, התחיל באחד. אחד היה אברהם, אומר הבורא יתברך על אברהם אבינו. אברהם אבינו שנולד בשנת 1948 לבריאת העולם, בסוף האלף השני, כשאותו אלף היה אלף קשה מאוד של עבודה זרה, כנגד היום השני לבריאת העולם, שהיה יום של שניות, יום של מקום לאלטרנטיבה, יום שלא נאמר בו וירא אלוקים כי טוב ביום השני. כיוון שביום השני זה כנגד האלף השני, ובאלף השני העולם טעה טעות קשה מאוד, שהטעות הזאת נקראת דור אנוש. דור אנוש, אומר הרמב״ם בתחילת הלכות עבודת כוכבים בספר המדע שלו, במשנה תורה להרמב״ם, העולם טעה בדור אנוש טעות קשה מאוד. גם המילה אנוש זו מילה בארמית שהמשמעות שלה היא שכחה. נשני אלוקים את כל עמלי ואת כל בית אבי. התחלה חשבו שלא מתאים כביכול הקדוש ברוך הוא להתעסק בקטנות של כל אחד ואחד, כאילו זה קטנות. אז הוא האציל סמכויות על אופנים, מלאכים, שרפים, חיות הקודש, גלגלים וכולי. עד שבמהלך האלף השני שכחו את השורש, אומר הרמב״ם, ויחסו כוחות עצמיים לאותם מטווחים שנקראים מלכי המלכים. כשהבורא הוא מלך מלכי המלכים. והאמונה מאוד השתבשה, וכמעט קט שנעלם ממש, שהיה קשה מאוד, עד שהגיע אברהם אבינו. נגמל איתן זה. הוא נקרא איתן האזרחי, זה אחד השמות של אברהם אבינו. איתן, עוצמתי, עומד בניסיונות. כצור חלמיש, עד שהוא נגמל והתחיל לשוטט בדעתו, מי הוא הבעל הבית על העולם? מי יצר את הלבלב הזה שיודע טוב טוב לדעת כמה רמת הסוכרים בדם, ולפי התוצאות לתת את ההפרשה של האינסולין שאותו אלוקים שם באדם כדי לאזן את רמת הסוכר בדם בצורה מדויקת, בלי שום קלקול בפעולת הלבלב ושום צורך לתת אינסולין מלאכותי. מי הוא אבל הבית הזה פה? מי העמיד את הכדור שמש, אש ענקית, במרחקים אדירים, בגדלים פי כל כך הרבה מכל כדור הארץ, שעומד באוויר ומסדר הבורא את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו? מי הוא אבל הבית הזה? התחיל לשוטט בדעתו בתור בן שנולד להורים עובדי אלילים, שיחסו כוחות לאלילים, למתווכים, לגורמי ביניים. תרח, דור מספר 20 מאז בריאת העולם.
מאדם הראשון ועד נוח 10 דורות, וזה הדור שלאחר מכן, זה בערך האלף הראשון, ומנוח ועד אברהם, זה פרשת נוח, זה האלף השני. ועד שהוא הגיע לאמת שאין עוד מלבדו, רדפו אותו בגלל רדיפת האמת, נמרוד, רצו להשליך אותו לכבשן האש, והבורא ראה את לבבו נאמן לפניך, והבורא קבע, זה יקים את העם היהודי. האיש הזה, הילד הזה, שהתחיל לשוטט בדעתו מגיל צעיר ביותר, עד שהגיע לשלמות ההכרה בשנת 2000. לקח לו 52 שנה. עד שסופית סופית הגיע למסקנה, ומאז שנת 2000 התחיל השליש השני של ההיסטוריה. שליש שמתחיל בתורה. שליש ראשון היה תוהו, היה חוסר ברירות, תהייה, בוהו, מה בו, מה המטרה של כל הבריאה הזו. כסף, נהנתנות, בן אדם סובל רוב הזמן, מתרגז, בסוף הוא נהיה אפר, מה המטרה של המתכנן? חיפשו את המטרה. עד שהגיע האדם הראשון במהדורה שנייה, שזה בעצם אברהם אבינו, האדם הגדול בענקים, אלה תולדות השמיים והארץ, בהי ברעם ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. בהי ברעם, אומרים חז"ל באותיות, באברהם, היא ברעם אברהם. והבורא אומר, אתה תקים את העם היהודי. חיכיתי לך 2000 שנה. כל תינוק יהודי שנולד מאז, ברוך אתה הוויה אלוקינו מלך העולם, האבא מברך, רועד מהתרגשות כשמחזיק את התינוק בזרועו, אשר קדישנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, לא של משה רבנו, לא של אהרון הכהן, ולא של חנוך שהפך להיות מלאך מתת, וגם לא של מתושלח שהיה צדיק גדול, והמבול נדחה בגינו בשבוע כדי לסיים את שבעת ימי האבלות עליו, אבל עדיין לא הוא זכה להקים את העם היהודי. כולל לא שם ועבר, שם בנוח, שהיו ראשי הישיבה שעסקו באלוקות ובייחודים ובבירור מציאות תכלית הבריאה, גם הוא לא זה שזכה להקים את העם היהודי. לא אומרים להכניסו בבריתו של שם או של עבר, אלא דור מספר 20, אברהם אבינו. למה? למה? משום שהוא נכנס לאור כסדים והיה מוכן לשחות נגד הזרם, נגד מה שמודרני, נגד החברה, הוא עברי. הבורא יודע, צריך פה גנים חזקים, כמו שעם ישראל יהיה המון שנים בגלות, במרוקו, בטוניס, באמריקה, בבבל, בפרס ומדי, אז כל מקום פה הוא יהפך להיות פרסי, ופה מדי, ופה אמריקאי. יש לאדם תכונה שהבורא נטע אותה, שהיא העדריות הזו, מדרך בריאתו של אדם להיות נמשך אחרי אנשי סביבתו, ונוהג כמנהג אנשי מדינתו, ועושה כמעשיהם. תכונה של עדריות, אני אמריקאי, אני תרבות מערבית, אני מחכה את מה שהולך בהוליווד, בברודווי, כל הזמן להיות גלותי ולעשות מה שכולם עושים. וכל המציאות של עם ישראל זה ממלכת כהנים ועם נבדל, עם לבדד, לא מודרני, ייחודי משלו. איך עושים את זה? איך בוראים עם ל-3,335 וחצי שנים? אנחנו היום לקראת פסח הבא עלינו לטובה. בעזרת השם הרב חזקיהו פסח בעוד כ-100 ימים, ובעזרת השם יתברך שמו, חוגגים יום הולדת של 3,336 שנות קיום. אין לזה אח ורע בשום עם מתולדות העמים. מה סוד ההישרדות? אין להם מדינה אלפי שנים. אין להם צבא. אין לעם הזה כסף. הוא שנו שנאת מוות. אנטישמיות. הוא מפוזר במאות מדינות. יהודי צ'יליאני. יהודי קולומביאני. יהודי מגיברלטר. ראית פעם יהודי מגיברלטר, חזקיהו? ראיתי. אחד יהודי, דוקטור, אחד שבו, מכהן בתפקיד בכיר מאוד באחד מבתי החולים. מה זה? אותה תורה, אותם מיליארדי הלכות, שבת, ברכות, טהרה, ייחוד, סוכה, מה הולך פה? איך הם היו מתקשרים? בוואטסאפים. יהודי תימני בעדן, מאז ששמו עדני, תקשר בוואטסאפ לפני 1,000 שנה עם יהודי מהמבורג ששמו המבורגר.
בגרמניה. הם הגיעו מסיני ושמרו במסירות נפש על המורשת ועל המסורת. והמציאות הזו שמרה עליהם משום שהבורא עשה חוזה עם אברהם אבינו. אתה תהיה דתי ותשמור את הפרטים ואת המסורת שלי, ואני אשמור אותך לנצח נצחים. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותן, תהיה דתי, שמור את המצוות שאני מצווה אותך. אני לא עושה לך דברים רעים, אני עושה לטובתך. אני בראתי לך את הכבד ואת הלב, אני אוהב אותך. אני נתתי לך את כל ה-15,000 נקודות של חוש טעם בפה. תאמין לי, אני אוהב אותך אהבת נפש, אני רוצה לטובתך. ואל תגיד לי, לא מבין למה, גם תינוק קטן לא מבין למה דוחפים לו איזשהו מזון מסוים שהוא לא אוהב אותו. אבל האמא אוהבת אותו ותוקעת לו את זה בכוח. לפעמים נותנים אפילו זריקה ועוד. אם אתה תשמור, אני אשמור עליך. אם שמוע תשמעו על מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את השם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, אז גם אני ונתתי מטר ארצכם בעיתו, מצב כלכלי שפיר, והשיג לכם דייש את בציר ובציר ישיג את זר, ואכלתם לחמכם לצובע, ולא רק מצב כלכלי שפיר, מצב ביטחוני שפיר, חרב לא תעבור בארצכם, לא תיני קורנט ישר לג'רמק במירון, ישר, על הדיוק המינימלי שחזבאללה יודע טוב לעשות דיוקים, לא יהיה את זה. למה? כשאני שומר, אני השומר פה. אני מארגן לך מערכת חיסונית של אין ספור גורמים שידחו כל מיני גורמים שבאים להרוג אותך. כל מיני בקטריות וכל מיני דברים שאתה מחוסן במערכת חיסונית. אבל אם אתה תעשה קונצים, אתה תתחיל לעשות לי כמו שאומרים דאווינים וכל מיני עיגולי פינות, וזה אין לי כוח, ושחרר את הלחץ, ורד לי מעברית וליברליות ודמוקרטיה, ותן לי מה שבא לי, להתחתן עם איש, עם אישה, עם חתול, עם צ'ור, עם ג'וק, תן לי להתחתן עם... אז גם אני אעשה קונצים. אם נפתה לבבכם ושרתם, אז אדוני, אבל אני אומר לך שחרב לא תעבור בארצכם. חרב זה קסאמים, זה כל מיני... טילי קורנט, טילי TNT, פצצות TNT, טילים נגד טילים, אתה יודע מה הולך היום? מזלטים, תופעה חדשה. כל הזמן, כלי טייס בלתי מאויש, שם חדש, כטב"מים משתלט על העולם. לא צריך לסכן טייסים. אתה יודע איזה שינוי מהותי זה? כל הזמן פחדו לשלוח טייסים שמה יקבלו. רק שהם יקבלו, איראן תקבל עוד איזה 200,000 דולר על עוד כתבה, על עוד איזה 500,000 על עוד כתבה. מייצרים מיליוני כתבמים, בקצב של 24 שעות ביממה כל הזמן. זה הפתרון החדש בעולם. בלי סוף, כתבם, כלי טייס בלתי מאויש. מה הבעיה? כסף יש בלי סוף, שולחים, אין טייסים שם. הכל מחשבי, ועל השנייה, על אותו מקור. איך חיסלו השבוע את האור, את הארור הזה? כתבם ישר לחדר, על השולחן שלו, ישב עם החבר'ה על השולחן, שתו כוס קפה, קומה שנייה לשולחן, לא קומה למעלה, לא קומה למטה, לא קומה בצד. אתה יודע איזה אמצעי אופטיקה יש היום? אתה יודע איזה כוחות טכנולוגיים יש היום לדעת בדיוק על מה הוא מדבר ומה הוא עושה ואיפה הוא נמצא? על הרגע, ויש היום מה שנקרא פגסוס, שמעת את הסוגיה של פגסוס, אתה יודע איזה דברים יש היום. רק עם זה נלחמים שם, רק עם זה. אופטיקה לכל חייל, מערכות אופטית, איפה הכל נמצא פה, הכל על הראש שלו. ויש לו פיקודים באוזן, ויש לו מהמטוס, הוא מדבר כל הזמן עם הטייס, כל רגע אומר לטייס, פה יש מישהו, זז משהו, שים עליו, שם. הכל מתואם, שילובים כאלה בין ים ליבשה לאוויר, הם אומרים בשום מלחמה בעולם עוד לא היה. עד כדי כך. כאלה שילוב כוחות. זרקו סתם על בניין, איזה בניין. הוא ישב ושתה קפה בקומה שנייה, בדחיה. פתאום נופל על השולחן, אפר ואפר. בלי הקדמות. אלה קצת סגורים במקומות שיש קיר של 500 מטר עובי, אתה יודע מה זה? אתה יודע איזה, סתם בתור משל, זה לא פשוט, שם גם כנראה נמצא סינואר, כנראה.
רק סינואר עוטף את עצמו ב-50 שבועים שלנו. עכשיו שמעתי בדרך לפה שזה מה שהתברר סופי. זה ברור שזה מה שהוא היה עושה. שזה הוא משאיר אותם. תרוג אותי, תרוג אותם. הוא יודע שישראל לא יארגו אותם, אז זה התעודת ביטוח שלו. לכן הוא מושך, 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 מושך. עכשיו, מה עושים? כנראה יצטרכו אולי לוותר, להגלות אותו, תשמע, תחיה, תביא את השבועים, תלך שם לטוניס, תחיה שם עד 120, יעקבו אחריך כל החיים. אתה רוצה לחיות, זה תביא את השבועים. לא רוצים להרוג אותם. זה אצלו הפצצה, המנהרה הכי חזקה. 60-70 שבועים מסביבו. הוא מדבר איתם, יודע עברית, טוב, צוחק איתם, אבל לא. זה המגיד. סיטואציות שלא היה בעולם, ושרק ישראל רגישה ברמה כל כך חזקה, אמריקה, רוסיה, לשבועים, ג'וקים אצלה. אני בגלל 200 איש או 150 איש רוסי יעקב פה את החיסול של האויב שלי, של אוקראינה? הרי בין כך מתים שם כל יום, מאות בשבוע. אז בגלל המאה העשר שיש להם עדיין חיים, אני אעכב את כל המלחמה שלי בחיסול של אוקראינה? רק היהודים יש להם רמת רגישות כזו לכל צלם אלוקים. והם מנצלים את זה. לאמריקה יש רגישות. אם היה 140 שבועים באמריקה באיזשהו מקום, בקולומביה או באפגניסטן, אז בגללם לא היו גומרים עם הכוחות האלה? ביניהם זה כאילו עוד 140 הרוגים. יש להם מיליוני חיילים. אז בגלל שהם חיים ויש להם פה קרובים באזור הדרום ומצפצפים בלי סוף, לכן האמריקאים היו מתחשבים בזה, או הגרמנים, או הפולנים, או הרוסים, היו אומרים, עוד 140 חללים שנפלו על מזבח האומה, כל המילים היפות. רק ישראל, רק עם ישראל רגיש, ויש להם הרבה בימה בתקשורת, עם כמובן עם כל מיני אינטרסים נוספים שם. אבל זה באמת לא פשוט. אנשים, יש להם אבא, אמא, צד שני, הם כמובן לא רואים שום דבר אחר, רק את ההצלה של אבא ואמא, אני לא מבין אותם. ולכן יש מנהיגים שצריכים להסתכל, שיש 80 אלף איש, או 120 אלף איש בדרום, ועוד 100 בצפון, שלא חוזרים הביתה. ומה הם רוצים? שכן יחסלו את החמאס. ומה המשפחות של השבועים רוצים? שלא יחסלו ויעצרו את הכל. למה? כדי להחזיר את אבא ואת הבן. אתה יודע איזה ניגוד אינטרסים יש בו? בוא תשאל את האותה שיש לו בן שבוי או אמא שבויה או אחות או גיסה. תגיד לי, אתה אומר שהפסיקו את המלחמה. כלומר, שכל ה-200 אלף איש לא יחזרו הביתה. הוא לא חוזר הביתה. אתה מוכן לחזור הביתה בזמן שבאמצע הלילה באים 1,000 מחבלים נוספים שמתחבים שם בכל הנקיקים? זאת אומרת, אתה דואג לאגו שלך. גם הם רוצים את האגו שלהם. מאות אלפים מפונים דואגים לאגו שלהם גם. כן לחסל את החמאס עד הסוף, ולא להפסיק שנייה אחת בחיסול ובמיטוט הזה. ואתה דואג לאגו שלך, שאתה רוצה לחזור, אני מבין אותך, תבין גם אותי. בשביל זה צריך מנהיג. אבל מנהיג שדן על פי תורה, לא עם כל מיני חשדות לאינטרסים. אינטרסים ואג'נדות ורצונות והישרדות פוליטית, וכל מיני חשבונות שיש לאדם שהוא מעולם לא היה עובד על המידות שלו, אלא תמיד פעל לפי מה שנוח לו, לאגו שלו, לאינטרסים שלו. פה צריך אדם שכל חייו עובד על תיקון המידות, איך לא כועסים, איך מפרגנים, איך דואגים וחיים בשביל להקריב למען הזולת, איך לא מקנאים, איך לא מדברים לשון הרע, איך לא אוכלים דבר שהבורא לא מרשה, למרות שזה מאוד טעים לי. איך לא כועסים, למרות שמרגיזים אותי עד לב השמיים, ושהבורא לא מרשה לכעוס, וביקש לעבוד על מידת הכעס. איזה שאלה, החלטה כזו? רק סנהדרין בלשכת הגזית. החלטות כאלה, ודאי, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. את זה החליטו אנשים מחללי שבתות, בועלי נידות ומגלי עריות, ואוכלי טריפות. שאלות שנוגעות לאדם אחד, אפשר לסמוך על אדם כזה? אפשר, רק אלוקים יכול להחליט על דבר כזה. ואיך יודעים מה הוא מחליט? נבואה, סנהדרין, גדולי התורה, שכל החיים שלהם חיים למען זולת, ואין להם שום טיפה של נגיעה אישית, של ניגוד אינטרסים. אמריקה פרסמה אתמול, ביבי רוצה לעשות מלחמה עם חיזבאללה כדי שיהיה לו עוד כמה חודשים של שלטון. שמעת?
כולם ציטטו, ערוץ 11, 12, 13, רדיו חזר על זה בלי סוף. כלומר, מה, והם אומרים זה פשוט שזה מה שהוא רוצה. כלומר, מה הם בעצם אומרים? שביבי, כדי שיהיה עוד כמה חודשים שם, בדירת שרד של ראש הממשלה, מוכן להרוג מאות חיילים. זה מה שהם אומרים כדבר פשוט. אתה שומע? זה לא שהוא צדיק גדול, אבל אומרים בפשטות, מוסכם על כולם, ברור שאינטרסים זרים הוא רוצה שיהיה, כגון אם שיהיה מלחמה בצפון, כדי שישרוד עוד כמה זמן בשלטון, ועוד לא תהיה ועדת חקירה, נדחה עוד קצת. אתה יודע מה זה לייחס האשמה כזו? פליני דפאף, הרי כנגד זה, אמרו שנשיאת בית המשפט עשו ציור כזה, שכאילו היא נגד חיילים, או דרכה על איזה חייל, כבר כולם נבלו, איך אתה אומר דבר כזה? שיש לה נגיעות אישיות והיא דורכת, ושהוא דורך על מאות ואלפי חיילים, אתה לא מצנזר את זה ולא דורש לצנזר את הכתב הזה. הכל מעוות, הכל נגוע, רק משיח. רק משיח על פי תורת ישראל שיחזרו לאיתנם, כפי שעם ישראל היה 3,200 שנה. לא מה שהתרחש פה במאה, 200 שנה האחרונות, ששינה את צורת העם היהודי, שכבר קיים 3,335 וחצי שנה. ועד לפני כ-200 שנה, השכלה וכן כל השאר, צמוד היה לאלוקיו באמצעות חיבור לתורה, וכל גדולי ישראל שבכל קהילה וקהילה. שאל כל נהג מונית, וכל לא מוכר ירקות, וכל שר. מי היה סבא שלך? רב גדול. איפה? טוניסיה? קסבלנקה, מרקש, ורשה, וואו. אז מה קרה לך? איפה הכיפה? איפה המקווה? איפה שבת? מה קרה? אין בורא. מה, בדקת את זה? אתה יודע מה הולך פה ערב משיח? זה החבלי משיח הקשים ביותר. שמיליוני ילדים של הקדוש ברוך הוא עזבו אותו. פשוט לא קיים בשבילם. עושה מה שבא. וכשהוא נופל שם בצבא, או שהוא נופל באיזה התקף או משהו, הוא מגלה את האמת, ואז זה כבר מאוחר. טרגדיה כזו עוד לא הייתה. בן שלי נפטר? אתה יודע כמה הוא בא בחלום לטפל בילדים שלו? הבן שלי הוא אוריה זצ"ל. הבן הזה לא למד טוב, והבן עושה עילוי נשמה לאבא שלו, ילד בן 11. קיבל זכות בגלל שהוא היה בעל דרגה, שהוא קיבל איסורים ולא התלונן לקדוש ברוך הוא, למה הוא נותן לו את האיסורים. שלוש פעמים הגיע רק כדי לטפל בציונים שלו. על ידי חברים שהוא בא אליהם, תשמע זה וכזה, למה לא באת לאשתך? אשתי התחתנה לפני 3 חודשים עם גבר אחר, זה כבר לא צנוע, היא כבר אשת איש. מי גילה לו? מה, אני קברתי אותו, השארתי שם פלאפון עם וואטסאפ בקבר? לעדכן אותו מה קורה עם אשתו? עם מי התחתנה פעם שנייה? הכל הוא יודע. איך הוא יודע שהבן שלו בן 11 לא לומד תור בתלמוד תורה בשכונת בית וגן בירושלים וקיבל 54 באותה תקופה של מספר שבועות בגמרא ו-58 בחומש ו-42 בהלכה? מי בגילה לו? את זה אני בא לספר בערוץ 12 או 11 או 13 או ברשת בית, אומרים לי, אדוני, זה לא מחלקה לעבודת יום מסורת בו. אני אומר להם, יהיה לכם רייטינג של 3 מיליון אנשים. הציבור לא כופר. תראה את החיילים, ציציות ומזוזות. תראה, יהיה לך הזנה אדירה, אינטרס שלך. תקבל על כל פרסומת של חצי דקה 100,000 שקל בכזה רייטינג. איך אמר הרב אורי זוהר? זה לא נעים לומר את זה. עשרות ומאות פעמים הוא חזר לנו. התקשורת, פה של השטן. זה פה של המלאק. הם לא ייתנו לאמונה להיכנס שם. ייתנו לכל ערבי ושונאי ישראל להביע את האג'נדות הכפרניות שלו. לכל גורם, רק לא למי שמספר שהעולם הזה הוא פרוסדור ויש עולם הבא. וכל מעשיך בספר נכתבים ועין רואה ואוזן שומעת. זה לא כולם. 98% קדושים וטהורים, רק יטעו אותם. תינוקות שנשבו, לא בשבי של עזה, בשבי פי מיליון גרוע מזה. שבי של היצר והאגו ואי הבנה מה זה נשמה. חיים חיי גוף, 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 גוף. כמה שרואים את השבריריות של הגוף הזה, שכל פיצוץ קטן, בחור בן 19, בום, איננו. איפה הוא עכשיו? מה הוא בא לעולם? בשביל מה? העיקר גוף. אין דיבורים. בוא נברר, בוא נחקור, בוא נעשה סמינר.
בוא תשמע, אתה רואה שהגוף הוא כזה שברירי, בצ'יק הוא נופל, בוא, מה אתה עדיין אליל של הגוף הזה? לשמור את הגוף בבריאות, ודאי, הרמב"ם כתב הלכות ארוכות, איך עושים התעמלות, מהי ההתעמלות, כמה אוכלים, מה התזונה הנכונה, תישן בזמן, תאכל בזמן, אבל מכאן ועד לכל החיים, סביב הגוף, מה עם הנשמה? אני עכשיו מדבר, מי מדבר? שיניים ושפתיים ולשון? מה, אתה לא מבין שמי שמדבר זה רוח? ג'וק מדבר, פרה מדברת, הדעה והדיבור לחיי העולמים. מה, אתה לא מבין שהאלף בית של אלפי שנות יהדות, של הגיונים הכי גדולים בהיסטוריה, חפץ חיים, גאון מווילנה, רבי שמעון בר יוחאי, אלף בית הישארות הנפש, והאדם זה נשמה, רוח ונפש. והגוף הוא בסך הכל סוג של לבוש כזה, שזה עושים לו השתלת כליה, וזה השתלת לב, וזה השתלת כבד, אז הוא נהיה בן אדם אחר. הגוף הוא בסך הכל לבוש, הפסוק אומר, אור ובשר תלבישני, עצמות וגידים תשוחחני, אור ובשר זה בסך הכל כמו סוודר, זה לבוש. לא, לא רוצה לשמוע. בוא אני שבך אספר לך על הבן שלי. אני קברתי אותו עם האצבעות האלה בתוך האדמה קברתי אותו. שמתי אותו מתחת לבלוקים, אני כיסיתי אותו. מי גילה לו שאשתו אחרי 4 שנים התחתנה? ועם מי התחתנה? מי גילה לו שהבן שלו אחרי 4 שנים שלמד רגיל בכיתה ב' ג' ד' א' בו' הוא קצת נחלש ובא לבקש ונתן כמה הדרכות איך לחזק אותו בתורה ובלימוד, שייצא קצת מהגמבוי ומכל המסכים. הוא לא רוצה לשמוע. נעים לו להיות שקוע בסיר הבשר, אכול ושתוק עם אחר נמות. תופעה כזו לא הייתה בכל 3,200 שנה. זו התקופה הכי קשה. לכן היום מי ששומר על אמונה, מי שחזק באמונה, כותב הארי הקדוש, מבחינות מסוימות יותר גדול מדרגות של דורות קודמים. כאלה ניסיונות, שבאייפון אחד, בסמארטפון אחד, הוא מגיע לכל התואבות שבעולם. הוא לא צריך להוריד זקן ולא להוריד כיפה, יכול להיות ראש ממשלה ופרופסור בכיר, ולהיות מחובר לכל התואבות, לכל הקבוצות, בלחיצת כפתור, בזום. מיד הוא רואה בסקייפ ומדבר עם כל גורם הכי מזעזע, אף אחד כביכול לא רואה, מתחת לסמיכה, באמבטיה, בשירותים, במשרד, בפינה, עושה את עצמו כאילו הוא הכי אינטליגנט בעולם. ואין לאדם יצר, אין יצרים בעולם. הם הלכו לישון, אין קנאה, תאווה, כבוד, לשופטי בגץ, לשופטי מי, אין להם יצר, הם מלאכים כולם. אין להם שום אג'נדות ורצונות. הם לא קוראים עיתונים, הם לא מסתכלים טלוויזיה בערוצים. הם נזירים שם במנזר השתקנים, כל ה-15 שופטי בגץ. מה, הם קרוצים מחומר אחר? אין קינה ותאווה וכבוד וכעס ועצבים. רבותיי, זו תקופה מאוד לא פשוטה, ומי שהיום פה בא לשיעורים האלה ומתחזק, קדוש יאמר לו. וואה, זה באמת דרגה אדירה. זה נקרא עקבתא דמשיחא. אומר הארי הקדוש, עקב, התקופה של סוף ימות עולם, אנחנו עכשיו כבר בשנת 1000 תפשין פ"ד, סוף חודש טבת, שבוע יום חמישי בעזרת השם, א' שבט, 5784, ה' אלפים זה 5000, תפשין 700 פ"ד, זה סוף האלף השישי כנגד סוף היום השישי לקראת יום שכולו שבת. זה רגע לפני הלידה. וזה הצירים הכי קשים שיש. מי שפעם ילדה יודעת שהרגע לפני הלידה, כמה שמתקרבים ללידה, ההתכווצויות של הרחם מקדמות את העובר יותר לכיוון לידה. והם בתדירות גבוהה יותר. הם בדחיפות יותר חזקה וגבוהה. וזה חבלי משיח. חבלי משיח, כפירה, אפיקורסות. כל נושא הגילוי הרעיות. אין מקווה, אין טהרה, אין כללים, דמוקרטיה, שוויון עם חתולים ושברים וגמלים ובהמות וכל הכוחות, גברים, נשים, הכל ארוס. מי אמר את זה? לפני 2000 שנה. איפה? מסכת סוטה דף ממתת. בעקבות משיח, המציאות תהיה מלאת חוצפה. חוצפה יסגה, החוצפה תתגבר. אין כבוד למבוגר. תן כבוד מינימלי. הוא נושא בתפקיד נשיא.
הוא עושה בתפקיד ראש ממשלה, מה אתה כזה חצוף? איך הוא אומר ראש הממשלה? אין רעיון אחד בעולם שמדברים איתו בחוצפה כזו, כמו במדינת ישראל. ככה מדברי? הוא לא רוצה להתראיין פה באף מקום. כל מקום בעולם, CNN, יש כבוד, תן לגמור משפט. השנאה בוערת באופן חולני הכי קשה. תן כבוד. מינו אותו 2 מיליון אנשים. בסדר, הוא מייצג משהו. אין לך מושג מה זה ביטול כבוד לזקן, למבוגר, כל מיני כוחות. 2000 שנה קודם זה כתוב מפורש אחרון גבי לבן. הלאה, הגליל יחרף, וואה. המלא ערבים בגליל. יוקר יאמיר, מדינה הכי יקרה מכל אירופה. כמה עולה פה שקית חלב, כמה עולה שקית חלב אפילו בשוויץ. יוקר מזעזע. פני הדור כפני הכלב. תספורת לכלבים, סוודרים לכלבים, פסיכולוגים לכלבים, בית קברות לכלבים בהרצליה. יש מצבות וקברים, סמטה על שם כלב, הראו לי, לא האמנתי עד שלא הראו לי. כלב זה היה אהוב מאוד על אנשי הסביבה, לסי, רוטוויילר, איזה מחמד הוא היה. עשינו רחוב על שמו. שמעת? צער בעלי חיים דאורייתא. אסור לצייר בעלי חיים, איסור תורה. אבל מכאן ועד לו הוא מגדל כלבים ומחבק ומנשק, זובחי אדם, עגלים משקון. נאצים שהיו מנשקים עגלים, זבחו את כל המשפחה שלי באושוויץ, כולל אח שלי הקטן, בגיל 5, יצחק, שלא זכיתי להכיר אותו, נולדתי אחרי שהוא נספה, שלפני ששלחו אותו בתתוו סיוון תפשין ד' שנת 44 לאושוויץ, שאבו ממנו שומן לייצר סבון. פרופסורים, לא קניבלים בפקיסטן או בקולומביה ורוצחי אדם. פרופסורים, אנחנו אנשים מאוד פרודוקטיביים, חבל לי להשמיד 1.5 מיליון ילדים סתם לפח. בוא נוציא מהם שומן, נעשה מזה סבונים, סבונים מאוד סטייליסטיים. יש בכמה מקומות באירופה בתי קברות לסבונים האלה. חייבים לקבור את זה. הרוגים על קידוש השם, ממש. רק בגלל שהם יהודים, הילדים האלה נלקחו. וזה פרופסורים מאוד חזקים. וגנר, מוזיקאי, דוקטור מנגלה, וואה, אנשים מאוד אינטליגנטים. תראה לאן זה מוביל. בלי קשר אמיתי לאלוקים. איך כותב היטלר בספר שלו? אני לא רוצה לראות את היהודים מול העיניים, כיוון שכשאני רואה יהודים, אני רואה אמות מידה מוסריות אלוקיות. לא רוצה את המוסר הזה. רוצה לעשות מה בא לי. אני דמוקרט. רוצה לעשות משהו מתחשק לי, תפסיק להכתיב לי דברים. רד לי מהווריד, רד לי מהזנב. שמעת? מסתכל, מיין קאמפ. יהודים מזכירים לו מחויבות למשהו. לא רוצה מחויבות. לא לאלוקים, לא לאישה מסוימת. לעשות חופשי, פתוח. כל הזוגיות, כל הנישואים, הכל הפקר גמור כבהמות השדה. חתול זו עם חתולה זו, וג'וק זה עם ג'וקית זו. אין שום כללים. רד לי מהכללים האלה, הכל מיושן, פרימיטיבי. אני הנאור האמיתי. זה חבלי משיח. זה רגע לפני משיח. בתחום הרוחני, זה הגוג ומגוג. כך לימדנו הגאון הצדיק והחסיד רבנו יחזקאל לוינשטיין. משתלשל מזה כמובן צרות גשמיות ומלחמות ומחלות ובתי חולים מפוצצים וצער בלי סוף. אבל השורש בהפקרות הרוחנית. לא מחויבים לכלום, לא לאישה מסוימת, לא למסגרת. מה שמתחשק לי, זה מה שאני אעשה. לא פשוט להיות יהודי שיש לו ערכים וצמוד ולא נותן לה לדברים הללו לפעול עליו. לפני שהוא מכניס אוכל לפה, האם אלוקים מרשה או לא מרשה? לפני שהוא צופה באיזה סרטון, אלוקים מרשה לראות את הסרטון הזה או לא? לא תטרו אחרי עיניכם. לפני שהוא פותח את הפה, האם מותר לדבר את זה, או שהאלוקים לא מרשה להשתמש בכלי דיבור שהוא נתן של 5 מוצאות הפה, של שפתיים, שיניים, לשון, חייך, גרון, מיתרי קול, 2 רצועות, אור של כ2 סמטימטר בגרון, וריאות, ולב, וכל. האם הוא מרשה לדבר את זה, או שזה אולי לשון הרע? אולי רכילות, אולי אבק לשון הרע? אולי קצת קרוב לשקר? אפילו שזה לא שקר ממש,
אבל אלוקים אומר לי, לא רק לא תשקר, תתרחק מדבר שהוא שקר. אחרי שתהיה בפנים, כבר לא תרגיש כלום. מדבר שקר תרחק. אז אני הפרזיט שמקבל על עצמי לבלום כל רצון, וזה לא במקרה התורה, זה מהות התורה. תשבור את המידות הבהמיות ותהיה מלאך. בהמי, אדם דואג לאגו שלו, לאגו שלו, לתארים האקדמיים שלו, לנוחיות שלו, לכסף שלו, לכבוד שלו, לילדים שלו, לאישה שלו, לשלו. התורה אומרת, הזולת במרכז. כל מטרת החיים, אומר הגאון מווילנה, תלמידו רבינו חיים מוולוז'ין, כערך עליון, זה לערוך מערכות בטובת חברו. להיות דומה לבורך. הבורא נותן לך פעימות לב בחינם, בלי בטריות, בלי טרנזיסטור. אתה לא כמו ראש הממשלה שצריך קוצב לב ומשתל. יש לך חשמל טבעי בלב לתת קצב סדיר, בלי פרפור חדרים ובלי פרפור פרוסדורים. אתה שמת שם חשמל? מה, זו שאלה פנאטית מדי, לשאול מי שם לי חשמל בלב שנותן דופק סדיר? כל החיים לא אין הפסקות באוגוסט ולא ביולי, לא בסוף שבוע, לא באמצע, אין הפסקות. 60-70 פעימות בדקה. עולה במדרגות ורץ מהר, 120. נכניס יותר קצב של חשמל. מי? אתה? לא יודע. תחקור. אל תהיה דתי. תחקור. כסף, כסף, טיולים, אמריקה, כל היצרים. מה זה? היו כאלה אנשים בהיסטוריה של העולם? א' ב' של העולם, יש בעל הבית. ובעל הבית ברא את העולם לא סתם בשביל לאכול חמצוצים, וכל גיל וחמצוצו שלו. יש בעל הבית, יש יצר הרע גם לרמטכ"ל, וגם לשופט עליון, וגם לפרופסור הכי גדול, וגם לאיזה מוכר התותים בשוק הכרמל. לכולם יש יצרים. מה אתה עובד ספונטן, אני טבעי, כך נראה לי שאני צודק. למי לא נראה שהוא צודק? תודה רבה שאתה אומר שאתה אומר שאתה צודק. למי לא נראה שהוא צודק? כל דרך איש ישר בעיניו. עיוורון כזה לא היה בהיסטוריה. א' ב', תקופת המקדש, מאלפי שנים, 480 שנה משכן, 480 שנה, לא 75 שנות מדינה, 480 שנה משכן בשילו, בנוב, בגבעון, במצפה, בגלגל, במדבר 40 שנה מתוכם, 410 שנה בית ראשון, שוב, לא 70-80 שנות מדינה, מי ראש הממשלה? דוד המלך. מי שר הביטחון? אבנר בן נר. יואב בן סוריה. הם היו דתיים או חילונים? מה הם היו? תוצר של המלאג? חביבי, הם ניהלו את עם ישראל אלפי שנים. בית שני. 420 שנה. ויכוחים אידיאולוגיים, אבל סתם נהנתנות לשמה. מה בא לי? כמה יותר כסף ותאוות ויצרים ודחפים ו... אדוני, אתה לא רואה מה, איזה שברירי הוא בן אדם? כדור אחד מחסל אותו, פיגוע אחד, מחלה, בום, אין בן אדם. אז מה עכשיו? סתם תחפו פה 60 קילו בשביל לאכול כמה שישליקים, או לטייל פעמיים באיזשהו מקום באוסטרליה. זה המטרה. מה, אתה לא מבין את זה? עיוורון מוחלט. ושיהיה פה כמה אנשים, שלמרות האווירה הזו של מאות מיליונים של נוצרים ובודהיסטים ואיסלאמיסטים, ומתוך 14 בערך מיליון שיהודים, מיעוט קטן שעדיין ממשיך את הר סיני ונותן מגבלות לעצמו, כשאלוקים שברא אותי אומר לי, אל תביט בסרטון הזה, אל תרביט בקליפ הזה, אני עשיתי את אותך ואת היצרים שלך, לא תטור אחרי עיניכם, ואל תגיד לי, לי זה לא משפיע, היצרן שעשה אותך מכיר אותך יותר טוב ממך, אתה לא סומך עליו, הוא השאיר מסמך, הנה המסמך, בין מאות אלפי אותיות, שגאוני כל העולם היו מרוכזים בעם היהודי, ועד היום הגנים האלה באחוזים רבים מעל המספר היחסי שלהם מקבלי פרס נובל. כשהבורא אמר, הילדים האלה, הגן היהודי הזה יותר מוכשר, כן, זה לא שאני משתחצן ואומר, אני גזע הארי הנאצי ואני מעל, לא אני אומר את זה. אני... היצרן שיצר את המוצרים אומר, יש לי מוצר כזה ויש לי מוצר כזה. עכשיו, למה הוא הודיע לי שאני מיוחד?
כדי שאני אהיה שחצן וגאוותן, כדי לחייב אותי באמות מידה מוסריות פי אלף. תראה את כל הספרים שיש פה בכל האוצר הספרים היהודי. כל כך הרבה מטלות רוחניות, לפרגן לזולת, לחשוב מחשבות טהורות, לבדוק מיליון פעם מה אתה מכניס לפה, ולא לומר אני רעב וקונה בבניאס כל עוגה שבאה לי. אולי זה לא מאוסר, אולי יש שם איזה משהו, איזשהו מעופף קטן, ואולי לא ניפרו את זה בנפת משי כמו שצריך. אז אל תכניס את זה לגוף. כל מעופף קטנטן בטירס או באיזשהו חומוס. חמישה חזירים. אתה משתלט על עצמך שאתה אוהב פלאפל חזק, או צ'יפס או מעדן שאתה אוהב, כמו שאלוקים לא מרשה, או שאתה זולל אוטומטית כמו בהמה. אז מי יותר מעולה? זה שבולם או זה שפועל ספונטן כמו בהמה? לא, פרזיטי, כלום. אני מרצון מקבל על עצמי לא לדבר מה שבא לי, לא להביט במה שבא לי, לא לשמוע, לא תישא שם השב. כל חיי מוקדשים למען זולת. מתוך מגמה להיות דומה לבורי, בורי לא התחייב לי שקל ונותן לי פעימות לב סדירות בלי שום פרפורים. נותן לי פעילות כליות תקינה בלי דיאליזה. כשכל כליה בשוק האיברים להשתלה עולה למעלה מ-170 אלף דולר, ולך יש שתי כליות מתפקדות, כלומר 340 או 50 אלף דולר, אתה לא שואל אחרי שאתה יוצא לשירותים, למי מגיע פה הקרדיט? חצי דקה בשירותים? בלי לא 5 שעות בדיאליזה? אחרי זה עוד 3 שעות חולשה מוחלטת כל יומיים? זה נקרא אדם אנושי? אדם ערכי? אדם מוסרי? נושם בלי מחולל חמצן. שום הנשמה. רואה כמה מונשמים יש בבתי החולים. ולא שואל מי ארגן לי את הריאות האלה? עם כל הבועות האלה, כל הצורים, ראית איך נראה ריאה? אתה נהנה מפלאפל, נהנה מבשר, נהנה מקפה. מי הכניס לך את ה-15,000 נקודות של חוש טעם בפה בלי שזה נלקח ממך בקורונה? הגיע, מפיצוץ. נוח לי לומר, כדי לעשות מה שבא לי שם באירופה או באמריקה או באייפון שלי. אותי, סטינו מהנושא, אבל כנראה הבורא רצה שעל זה נדבר, הרב שושן מחכה לנו כבר. אז אנחנו, את הנושא של שמות, אם כן, נדחה כנראה לשיעור הבא, זה שיעור מאוד מרתק על שם האדם, שם האדם, דבר אדיר. אבל בעזרת השם, נקווה להשם שכולנו נחזור בתשובה. גם הדתיים צריכים לחזור בתשובה. כולם צריכים להתחזק, כל אחד ממקומו. ושכתוצאה מתשובה נזכה לגאולה, משום שהרמב״ם פוסק הלכה, וזה לא יזוז לעולמי עולמים. אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. עשו תשובה מרצון בסמינרים והסברה, מוטב. לא עשו תשובה מרצון? מה קורה רבי דניאל? לא רוצים. שחרר אותה לחץ. מעמיד להם הקדוש ברוך הוא מלך קשה כאמן. ומתוך פחד, אטום, מימן, לך תדע, טיל שמי יודע כמה מאות מסוגל. מתוך פחד הוא מתום שואל מי עשה אותי, מי יכול להציל אותי. למה להגיע לזה? עושה תשובה מרצון. זה הציבור שמופיע. שנזכה לתשובה מרצון ולגאולה ברחמים, אמן ואמן.